תודה גם לך, רינה. אודי סגל, אתה שם. אנחנו רואים שאריאל שרון יוצא, מן הסתם אפשר לומר, יוצא להשיב מלחמה שערה על הביקורת של בנימין נתניהו. נכון, אריאל שרון עולה לבמה לאחר נאום מאוד ארוך של סילבן שלום, והנאום הזה של סילבן שלום אולי משמש מדד למה שיקרה כאן לאריאל שרון. הרבה מאוד קריאות בוז של תומכי נתניהו, אלה שעכשיו מוחאים כפיים לאריאל שרון, אבל בעוד רגע ישלפו את השלטים. נתניהו היה כאן ואמר ביחד עם אריק, אני ביחד עם אריק. תוך שהוא אומר ביחד, הוא הכניס את הסכין פעם אחת ופעם נוספת וסובב, והקהל כאן הריע. השאלה היא, אילו מסרים מתכוון אריאל שרון להשיב לבנימין נתניהו? האם הוא מתכוון לנאום שבו יש התקפה חזיתית על נתניהו מול קהל מאוד אוהד לנתניהו, או אם הוא ייסע? כן, אנחנו רואים מולנו הרבה מאוד שלטים, כאשר המאבק בין השלטים בהחלט מחדד את המאבק בין נתניהו לבין שרון. השלטים הממוסדים, הליכוד חוזר בגדול, כוחנו באחדותנו, ומולם השלטים הפיראטיים. מי בעד חיסול הטרור? שזה הביטוי המפורסם של שרון. יש שלט, שרון 1990, מי בעד חיסול הטרור? שרון 2001, באמת מי? וזה אולי תמצית הביקורת כלפי ראש הממשלה אריאל שרון, שעכשיו ניסה את הדברים. כן, ומן הסתם יתייחס לביקורת של נתניהו על מדיניות ההבלגה שלו, ונשמע בוודאי נאום לוחמני יחסית. הנה. ערב טוב לכולם. ידידי יושב ראש המרכז צחי הנגבי, ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, סגן ראש הממשלה ושר האוצר סילבן שלום, חבריי שרי הממשלה, ראשי הרשויות המקומיות והאזוריות, עמיתיי חברי הכנסת, מנכ"ל הליכוד, חבריי לדרך שנקבצו מכל קצוות הארץ, שלום לכולכם. לפני שנתיים, כשנחלנו כישלון ומפלה בבחירות, היו כאלה שחשבו שסופו של הליכוד הגיע. היו אף כאלה שקצבו את זמנו. אך חבריי יושבים כאן על הבמה, ואתם חברי המרכז, ואני איתכם, יחד איתכם, חשבנו אחרת. אנחנו האמנו שאם נפעל יחד, נקים את הליכוד מהריסותיו, נתגבר על מצוקתו הכספית הנוראה, נאחה את הקרעים הפנימיים, את היריבויות ואף שנאות שהתפתחו. אנחנו האמנו בכך, פעלנו וביחד הצלחנו. הליכוד קם על רגליו, החליף את הממשלה הקודמת ברוב מכריע, ובדרכנו אל הניצחון אף הצלחנו, זו הפעם הראשונה מאז הקמת המדינה, לבחור נשיא איש הליכוד, שצמח בשורות הליכוד, שעלה מן המצוקה, הנשיא משה קצב. אני שולח מכאן בשם כולנו ברכה חמה לנשיא המדינה קצב ולגילה רעייתו. בהכירי את משה קצב היטב, אני בטוח שהמולת המרכז שלנו, בו יש לנשיא קצב חברים רבים, חסרה לו. זה טוב להיות נשיא, אבל הוא נדמה לי מתקנא בנו היום. אנחנו מצויים היום במערכה קשה, מבחינה ביטחונית,
מבחינה מדינית ומבחינה היסטורית. מבחינה היסטורית, הבנו, חברינו מיש"ע, תודה רבה. נא לשבת. יש המנסים שלמה, המסר הבא. לגזול את זכותנו על ארץ ישראל. להם ולכולנו ברצוני להביא מדבריו של שמעון החשמונאי, מייסד שושלת החשמונאים. היה זה כאשר מלך סוריה דרש לקצץ בגבולותיה של יהודה וטען שמדינת היהודים גדולה מדי. אז התייצב שמעון החשמונאי ואמר משפט קצר: לא ארץ נוכריה לקחנו, לא ברכוש נוכרי משלנו, כי אם נחלת אבותינו אשר בידי אויבינו בעת מן העיתים ולא משפט נכבשה, ואנחנו כאשר הייתה לנו עת השיבונו את נחלת אבותינו. האמירה הזאת חזקה מ100 נאומים. ובעניין הביטחון, בשיחותיי עם ראשי מדינות בעולם, וקיימתי רבות כאלה, הבהרתי שתמורת שלום אמת נהיה מוכנים לוויתורים מכאיבים, אך לא נהיה מוכנים לשום ויתור כשמדובר בביטחונה של ישראל ובביטחון אזרחיה. אני נוהג לומר את הדברים בצורה ברורה. בעיניי אמינות ואמון חשובים יותר מאשר הסכמה בכל. מזכיר המדינה האמריקאי, מדבר איתו לעתים קרובות, שהוא גם ידיד ישראל, נוהג לחזור על אמירתי. הוא כבר חוזר, אומר את זה כל הזמן: כן זה כן ולא זה לא. ומה שאני אומר, לזה אני מתכוון, ומה שאני מתכוון אני אומר. כך זה היה וכך זה גם עכשיו. וכך ננהג. זו הדרך הנכונה. שמעון חמו, אולי תירגע קצת, כן? שמענו את קולך כאן ללא הרף. לפנינו עמדו שתי אפשרויות. האחת, לפתוח במתקפות קשות על הרשות הפלסטינית, ראשיה ומתקניה. רבותיי, בצריחות ובצעקות עוד אף אחד לא יתגבר על שום דבר, ודאי לא על טרור וגם לא עליי. והשנייה, לפעול בדרך אחרת, ואני מציע שגם תקשיבו. אני חושב שאפשר גם ללמוד כמה דברים, וזה חשוב. ומהי הדרך האחרת ומה הם מרכיביה? 3 מרכיבים בדרך האחרת. א', תגובות מיידיות קצרות על פיגועים. ב', מדיניות של הגנה אקטיבית באזורי BBC, כשהדגש המיוחד הוא הבטחת צירי התנועה. זו לוחמה מיוחדת. הייתי מגדיר אותה